שבוע, ימלאו 5 שנים כבר למותה של נעמי שמר. איך הזמן עבר. טס, מדהים. בוקר טוב לדוקטור אבשלום קור. בוקר טוב. סיבה מספיק טובה להתחיל לדבר גם על המשוררת הלאומית שלנו. אלופת השפה העברית. האמת היא שכשהיא נפטרה, כל העיתונים דיברו על זה שיש לה שיר עצוב למות באמצע תמוז, כי זה היה אמצע תמוז. היום עוד סיוון, ו... התחילו לסמן את זה בלוח שאיננו הלוח העברי, כי ככה היא ביקשה לכתוב על המצבה. כי הייתי ליד הקבר שלה בית העלמית של כנרת, נדהמתי לראות שיש שם רק תאריך שאיננו עברי. אפילו דיברתי עם המשפחה, עם בעלה, עם הבן, ואמרו שככה היא ביקשה. זה תמוע, כי היא כתבה, כשאבי הלך לעולמו, היא כתבה עצוב למות באמצע התמוז. ובסוף, כשהיא נפטרה באמצע התמוז, וכל העיתונות גם ביטאה את העניין שיש לה שיר על מה שקרה לה, שיקולי מצלול, נקרא לזה ככה. משוררים זה כנראה סוג מיוחד של אנשים. אבל ללא ספק אישה שגם אהבה את השפה העברית, גם ידעה להשתמש בה לתפארת. תענוג גדול. ומוטיבים שונים מהשפה חוזרים בשירה שלה, ואתה מביא לנו דוגמאות. בחרתי ללכת על ענייני האור, יש לה בערך 15 שירים עם אור. אתם יכולים להצטרף, כל זה אינו משל ולא חלום, זה נכון, כאור בצהריים. בשיר של צ'רניחובסקי, או ארצי מולדתי, היא כותבת, היא מהלחינה את צ'רניחובסקי, בים של אור טוב והכל ועל פני כל התחלת. וכמובן השיר אור. שזה על המחוז שנולדה בו, נכון, אור עלי בבוקר גם נולדה שם וגם נקברה שם, אור עלי בבוקר, על אגם רחוק, אגם רחוק זה הכנרת. על הדבש ועל העוקץ, שמור על המעט שיש לי, על האור ועל הטף. ירושלים של זהב בוודאי, שיש לנו ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, שהיא יוסיף הבית לאחר המלחמה, היא יוסיף הבית ובמערות אשר בסלע, אלפי שמשות זורחות, זה גם עניין האור. אז שמה בכלל צריך להיות נעמי מופז. לא? המופזת. המופזת, היא עוסקת הרבה בשמש, באור, בגוונים שלה. זהב, כל העיסוק מסביב לזה הוא מאוד נרחב. כשהוסיפה את הבית, הצנחנים מחאו לה כפיים, שהיא הציגה לפניהם אחרי שחרור ירושלים את הבית שהיא הוסיפה, אז היא אמרה, אני צריכה למחוא כפיים לכם, כי יותר קל לשנות שיר מאשר לשנות עיר. אין ספק. אבל, תראה, אנחנו כבר... בפינה שלך אתה בדרך כלל עוסק לא רק במוטיבים בשירה, אלא גם בשמות משפחה. וגם לה יש סיפור מעניין, זאת אומרת, יש לה כמה שמות משפחה, ו... שנעוריה היה ספירוב, לא? ספירוב. היא קבורה ליד הוריה. הוריה רבקה ומאיר ספיר. בעלה נקרא גדעון שמר, השחקן, והיא שמרה על השם שמר גם אחרי שנפרדה ממנו, כי היא אמרה ששמר זה ראשי תיבות לכבוד הוריה של... מאיר ורבקה. אז היא שמרה את השם רדיו מהאחרון, גם בשם הזה נתפרסמה בעצם. אבל בנה נקרא הורוביץ. הורוביץ, לכבוד בעלה שהוא אביו של אריאל הורוביץ. הורוביץ, יש לנו פה עורכת חדשות רונית הורוביץ, העורך פה של התוכנית הוא אביו הורוביץ. יש הרבה מאוד הורוביצים, כולם מתחילים מאיש אחד חשוב, ציוני גדול לפני 400 שנה, שחי בעיר בצ'כיה ששמה אורז'וביצה. זה כאילו קראו לכם לינוי הרצליה... אורל ירושלים. סאוטי צפונית. לפי... לא, לפי מקום העבודה, אני לא שאלתי איפה את גרה. זאת אומרת, קראו לו אורוויץ. אורן, איפה אתה גר להגיד? או זה יהיה... ירושלים. ירושלים, אז זה יהיה אורן ירושלים, למשל, שזה סוג של אורד מיוחד. הוא נקרא שיה לוי הורוויץ, ראשי תיבות שי למד היי, על שמו רחוב אשלה. שיה לוי הורוביץ. יש כל כך הרבה הורוביצים חשובים שאי אפשר לתת לכולם שמות הורוביץ, כמה רחובות כאלה. נכון. אם זה סעיף קטן למטה. למשל, היה נגיד בנק ישראל הרבה שנים דוד הורוביץ. נכון. על יד בנק ישראל בירושלים, זה על יד משרד ראש הממשלה, בנק ישראל, יש רחוב שכתוב עליו רחוב בנק ישראל. אותיות קטנות מתחת לזה. על שם דוד הורוביץ, שהיה נגיד בבנק. יש הרבה כאלה, זאת אומרת, יש הרבה רחובות כאלה בישראל. אני גרתי ברמת אביב בשעתו, והרחובות היו קרויים על שמות אישים כלכליים, ואמרתי, אתם רק ברמת אביב זה יכול להיות כזה דבר. עושים כבוד למנכ״ל הבנק, קוראים על שמות. היום זה על פרחים, חיות קטנות, סנאים. אני מבקש לומר על הורוביץ הראשון ההוא, שהוא שיה לוי הורוביץ, שין למדי, זה גם ראשי תיבות של ספרו החשוב, שני לוחות הברית, על שמו רחוב אשלה, וציוניותו התבטא בזה שלפני 400 שנה.
הוא עזב את המשרות הגדולות שהיו לו בפרנקפורט, בקרקוב, בפראג, ועלה לארץ ישראל. לא היה פה מזכורת משום דבר. היו פה הטורקים, והוא בא לארץ ישראל מתוך אהבה גדולה לארץ ישראל. ואם אתה פה כבר דוקטור, אז... חדש לנו. אז זהו, האקדמיה ממציאה לנו כל מיני מילים חדשות. סטיקר. והפעם אנחנו רוצים לעסוק במילה סטיקר. הייתי קורא לו דווקן או משהו כזה. To stick to somebody זה להידבק אליו. כן. והסטיקר נקרא דבקית. כל מה שנותנים לנו זה בעצם דבקיות. היום זה דבקיות שאתה מקלף ומדביק, אלה דבקיות. כשאת מקלפת ומדביקה, דבקיות. סלוטייפ. מה שמלקקים זה מדבקה. מדבקה מלקקים. לא במידבקה החדשה... זה... לא, מדבקה. מדבקה? כן. וידאתי עם האקדמיה הלשון העברית שאני בסדר. די סומכת עליך. וידאת עם אבשלום קור שאתה אומר את זה נכון. אני צריך לגמור בעוד שיר של אור. אחרי מלחמת יום הכיפורים היא כתבה ואם בחלונות הערב אור נרות אך הגדולה כל שנבקש לו יהי. דוקטור אבשלום אור, או קור, תודה רבה לך, בוקר טוב.